שנראה טוב. מה בכל זאת תחפשו בדרך כלל מישהו שיש לו כסף ונראה טוב? כסף ונראה טוב ונגיד עבודה. על איזה בחורות את מדברת? על איזה בחורות מדברת? לפי מה שאת מכירה. ואם אני אפגיש אותך, ואם אני אפגיש אותך עם הבחורות שעזבו, שעזבו, לא, שעזבו את הבחור שיש לו כסף ושנראה טוב ושחיפשו. כי זה לא מכסה הכל. לא, כי חיפשו תכונה אחרת. אחרת, שזה שיש לו כסף וזה, לא, זה לא מכסה הכל, אבל... אז מה את באה להגיד בעצם? זה הבסיס, אבל כאילו, בסדר. לא ילכו פתאום למישהו מכוער ואני שיש לו פתאום את התכונה אחרת שלא היה בבחור הקודם. למה? לא, אולי כן. אף פעם לא, לא קרה שראית מישהי מאוד יפה שהולכת עם מישהו מאוד מכוער ושאלו למה, ואמרו כי יש לו לב טוב. כי הוא משהו עושה. אולי כי יש לו כסף, יש לו זה, מישהי יפה עם מישהו מכוער. בסדר, אבל יש עוד סיבות, לא? אז מה את בעצם בא להגיד? לא, זה ברור שרוב האנשים, שיש דברים שבהם רוב האנשים רוצים את אותו דבר, זה נכון. אבל זה עדיין לא אומר, אבל זה עדיין לא אומר שכל האנשים רוצים את אותו דבר. ברור, יש את המיעוט, יש את השוליים. לא, אני אומר, יש גם דברים שיש בהם העדפות אישיות. העדפות אישיות. נגיד לדוגמה איך מלטפים לך את השיער. יכולה לתלות לך להפה אישית בזה? כן. יפה. את חושבת שכל הבחור עכשיו יש בזה נורמה? לא. לא. למה אין בזה נורמה? כי אין בזה נורמה. את יכולה להגיד שאם נעשה סקר על מיליון בחורות, או מיליארד, אולי נמצא בסוף, יתגלה לנו שיש נורמה. יכול להיות שיש סטטיסטית. אבל אין בזה, זה לא, לא בהכרח נורמה. מי יכול לדעת מה הנורמה? לא, אבל כן יש דברים שהם בהסתברות מאוד גבוהה. נגיד, אנשים לא אוהבים נגיד שמושכים להם את השיער. יש כאלה שגם אומרים שמושכים להם את השיער, אוקיי? אבל דוגמה, נגיד, איך נגיד לדוגמה, נגיד ללטף למישהו את השיער, אז איך את יכולה לדעת? טוב, זה דבר שבאמת אין בעצם. לא, אבל נתתי לך דוגמה מקודם, אבל מה שאמרתי קודם זה התשובה. אם דוגמה, נגיד, את מלטפת, דוגמה, את דוגמה, את מלטפת למישהו את השיער, ליטף לו את השיער, את מלטפת לו את השיער, נגיד, בצורה מאוד עדינה, הוא יכול להניח מזה שכנראה כשמלטפים לך את השיער, את מעדיפה שלטפו לך את השיער בצורה עדינה. אוקיי. זה מה שאמרתי. אם לדוגמה שאתה לטפי לו את השיער, נגיד תוך כדי שאתה לטפי לו את השיער, לא יודע מה, תעשי משהו מסוים, הוא יכול להניח שזה מה שאת רוצה. אני מנסה להגיד שניתן לקרוא מה שאני רוצה לפי מה שהוא עושה. כן, אבל אז אתה סיכמת ואת כל הדבר הזה שיש כל כך הרבה הפכים. אז אמרתי שאני לא חובה שיש הפכים, אלא שיש איזה משהו כאלה, זה גרסן כזה, עם נורמה, ושוליים, שיש להם את ה... עוד פעם, אני מסכים איתך שיש דברים של נורמה. אני מסכים איתך שלדוגמה, נגיד תציר רוב במה. האנשים, שנייה, רוב האנשים לדוגמה נגיד, יעדיפו לאכול בשר מאשר לאכול חול. אפילו צמחוניים, נכון? או בשר חול יפה. אבל עדיין, מה רוב האנשים יעדיפו לאכול בבית או במסעדה? לא יודע, יש כאלה שעדיפו בית, יש כאלה שהם אווירה של בית, יש כאלה אווירה של מסעדה. אז מה את בעצם באה להגיד? מה, כאילו, איך זה סותר או משהו שאני אמרתי? טוב, כי הפכים זה הפכים גמורים, זה... יש, אף פעם לא נתקע בפכים גמורים. לא, אני לא יצאתי מעשרות גברים וראים שכל אחד יש לו משהו ראש אחר. אם זה יקרה לך פעם, תדעי, סתם. אבל אני אומר, בפרקטיקה יש דברים... שגבר אחד אוהב משהו מסוים, ואחרי שאת כבר תתאימי את עצמך לאותו בן אדם, נגיד, כעיקרון, ותהיי מישהו אחר שהוא אוהב בדיוק הפוך. הוא אומר, מה הפוך? אבל אני שנים ניסיתי להתאים את עצמי להיות ככה, עד שהתרגלתי לזה עכשיו הפוך, הפוך, זה מה שהוא אוהב הפוך. כן, אבל זה בדברים שהם באמת, שיש להם, הפוך. העדפה העדפות. זה יכול להיות בצורה שאת מדברת, זה יכול להיות בטון דיבור, יכול להיות העדפות לגבי איך את מדברת, יכול להיות העדפות לגבי איך את מתלבשת, יכול להיות העדפות לגבי המון פרמטרים. אוקיי, זה נכון, עוד פעם, יש תחומים שאת יכולה להניח שרוב האנשים מעדיפים משהו מסוים. יש תחומים שזה עדיין לא ידוע. בואי ניתן דוגמה, נגיד שאת רוצה מישהו, נניח שאת רוצה מישהו, ונגיד שעכשיו את רוצה לדעת, נגיד איך נגיד הוא אוהב שאת מתלבשת, נניח, בסדר? נניח, זאת אומרת, איך הוא אוהב, ונגיד שהוא לא אומר עליו, את רוצה לדעת איך הוא אוהב שאת מתלבשת.
עכשיו עוד פעם, כל מה שאני אומר זה לא מחויב, אבל זה כיוון לחשיבה. ונגיד שאת רואה, נגיד שהוא מתלבש תמיד בבגדים מסוג מסוים. נגיד, תמיד הוא מתלבש צורה ספורטיבית, נגיד. אז את יכולה להניח שהוא יאהב שגם את תתלבשי ספורטיבי. לא מחויב שום דבר, אבל יש בזה היגיון. מבינה, את לא צריכה לדעת איך הוא אוהב שאני מתלבשת, מה הוא אוהב, בוא נראה מה הוא אוהב עבור עצמו. אם הוא נגיד עבור עצמו תמיד אוהב ללכת בבגדים מאוד יוקרתיים, כנראה שהוא אוהב שגם את הלכים בבגדים יוקרתיים. כי אם הוא חושב שזה טוב, הוא כנראה חושב שגם לך זה טוב. יש תמיד את ההבדלים גם כן, נגיד, של גבר אישה, שהוא מניח שהגבר צריך להיות החזק והאישה החלשה. נגיד לדוגמה, נגיד שהוא יצעק עלייך, נניח, סתם אני מציא, אבל הוא רוצה שאת תדברי אליו בשקט. למה? כי הוא מניח שהוא צריך להיות החזק ואת החלשה. נניח, בסדר? אבל עדיין יש דברים שזה לא קשה, לא תמיד יש את ההבדלים האלה, ולפעמים, לפי מה שטוב לו, את יכולה להניח שזה גם טוב. לפי מה שנגיד הוא עושה לך טוב, את יכולה להניח שזה גם טוב לו. איך זה ברע? אותו דבר, אם יש משהו נגיד שמישהו נגיד... בזוגות כאילו. תלך על דוגמה בזוגות. צריך לחשוב על דוגמה. עוד פעם, בוא תניח שבן אדם, כשהוא עושה רע למישהו נגיד, הוא לא רוצה שעשו לו את זה. בוא נגיד אליך להפוך. אם דוגמה נגיד שמישהו, כשהוא כועס עליך, יש משהו שהוא ישר אגיד לך אותו. מה אגיד לך? איזה טיפש אתה. זאת אומרת, שמה הוא לא רוצה שיגידו לו? שהוא טיפש. זה הכי גרוע. עוד פעם, זה לא מחויב, קודם כל עוד פעם, זה לא מחויב, אבל זאת אומרת, אם הוא רצה לפגוע בי ואומר לי שאני טיפש, מכל מה שהוא יכול להגיד, למה הוא לי דווקא שאני טיפש? לפי מה? כנראה שהוא חשב שטיפש, זה מאוד גרוע. אז אם אני רוצה לפגוע, מה אני צריך להגיד לו שהוא טיפש? אוקיי, זה כאילו מהצד של אם נגיד אתה רוצה לעשות למישהו רע. זאת אומרת, מה הוא אוסר על האחרים? זה מה שאפשר לעשות לא רע. עוד פעם, זה לא מחויב. עכשיו, אם לדוגמה, נגיד מישהו, נגיד, לא רוצה שיעשו לו משהו מסוים, נגיד מישהו, נגיד, נמנע מלעשות, אני מנסה שזה לא יהיה שהוא יגיד לך, אל תעשה לי רע, אלא דוגמה, נגיד שיש מישהו, שנגיד לדוגמה, נגיד אשתך נניח, נגיד הילדים ישנים, ואז נגיד היא אומרת, אל תעיר אותם, אל תעיר אותם. נגיד, כאילו, בוא לא נעשה רעש כדי לא להעיר אותם. זאת אומרת שהיא חושבת שזה יהיה רע אם יעירו אותם, זאת אומרת שהיא לא רוצה שיעירו אותם, לפי זה שהיא לא רוצה לעשות רע, לפי מסוים מסוים, ואם נגיד היא אומרת, לא משנה, לא יקרה שום דבר אם הם יקומו, זאת אומרת שלא רע לה אם יעירו אותה. עכשיו, החוכמה, כפי שאמרתי, היא לדעת לעשות את ההפרדה בין מה שטוב לך או לך, לבין מה שטוב לבן אדם השני, כי הרבה פעמים זה שונה. לך טוב חם, הוא טוב לו קר. ואוטומטית מהם נגיד חם לו, נגיד אז הוא אומר, טוב, בוא נדליק מזגן. כי רגע, אבל הוא לא אוהב מזגן. וזה לא תמיד, כי האינסטינקט של הבן אדם אומר, רגע, אם לי טוב משהו, כנראה זה גם טוב לו, אם לי רע משהו, כנראה זה רע, אבל זה לא תמיד ככה, לפעמים זה הפוך. הבנו את הסיפור. והרבה פעמים אני אחזור ואגיד עוד פעם, הטיפ הפרקטי הוא שהרבה פעמים לא צריך לשאול מישהו מה הוא אוהב או לא אוהב, לפעמים ניתן לדעת את זה לפי הפעולות שלו עצמו. קודם כל, לפי פעולות שלו עצמו ניתן לדעת מה אוהב או לא. הבנו? ואני אוסיף עוד דבר, שזה לא רק אוהב או לא אוהב, זה גם לגבי דעות באופן כללי. זאת אומרת, בן אדם לדוגמה נגיד מפרש דברים לפי איך שהוא רואה אותם בבסיס שלו, לדוגמה. נגיד שעכשיו תבוא אמא ברחוב ותצעק על הילד שלה. ועבור מישהו מהצד ולהגיד, תראה איך האמא הזאת לא מעריכה את הילד שלה. למה הוא אומר את זה? כי הוא מניח בראש שלו, מחויב שהוא יפרש את זה. למה שהוא לא יגיד, תראה איך היא אוהבת אותו ומרגישים בנוח שהיא צועקת עליו? אולי זה הפוך. אלא מה שבהתנאה שלו, הוא עצמו רואה את זה ככה, שנגיד אם צועקים עליו זה נובע מחוסר הערכה, ואז נגיד הוא מפרש, או נגיד כשהוא צועק זה נובע מחוסר הערכה. היה פעם מישהו נגיד דוגמה אצלי באיזה טיפול באיזה עניין, שהוא היה קטע שכשהיו בעבודה מישהו היה צועק עליו או משהו כזה, הוא היה ישר נפגע מזה. אז סתם על איזה משהו, כאילו מישהו אומר לו איזה משהו בצורה מסוימת, הוא היה נפגע מזה. למה אתה נפגע מזה? אחרי החקירה התברר כי כשהוא מדבר ככה לאחרים, זה רק כשהוא רוצה לפגוע בהם. ולכן הוא מניח שכשמדברים עליו ככה, הוא רוצה לפגוע בו, וזה בכלל לא מחויב, לדוגמה. אז אני אומר, גם לפי הצורה שבה מפרש
דברים אחרים, ניתן לראות נגיד איך הוא רואה את העולם. אם נגיד, כמו הראש הגנב בוער הכובע. אם הוא מניח שמישהו אמר את זה כי ככה וככה, יכול להיות שבראש שלו זה ככה וככה. אחרת למה שהוא יחשב כזה דבר? בסדר, יש בזה עוד המון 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 דברים. נכון, זה לא רק, אבל זה לא הקשבה רק לפשוט. זה לא הקשבה באוזן, אלא הקשבה... אני אומר, אבל מעבר לזה, זה לא... קשוב. נכון, אבל אני אומר, זה הקשבה במובן פנימי יותר, כאילו את גם מודעת למה המשמעות של הדבר. אם הוא אומר ככה, אז כנראה שככה. אם לדוגמה, נגיד מישהו אומר לך, נגיד מישהו אומר, מה אתה אומר לי את זה, מה נראה לך שאני טיפש? זאת אומרת, שאם אתה רוצה להחמיר, אתה צריך להחמיר שהוא חכם. איך אתה יכול לדעת מה הבן אדם רוצה לשאול בתור מחמאה? תראה ממה הוא מנסה שלא תחשוב עליו נגיד. הוא לא אומר לך את זה פירוש, יש כל מיני דרכים לדעת הרבה דברים על אנשים. בוא נגיד לדוגמה שמישהו משבח מישהו אחר במשהו, וואו תראה איזה נגיד חכם, הוא סתם נלך על החכם נניח. זאת אומרת שהוא בעצם לא היה רוצה שיגידו עליו שהוא טיפש. כי אם הוא רואה בזה שבח, זאת אומרת זאת אומרת שהוא חושב שזה שבח, אם הוא חושב שזה שבח, זאת אומרת שהוא חושב שההפך של זה ביזוי, אז הוא לא רוצה לעצמו שיגידו לו שזה ביזוי. הבנו? יש מה להוסיף? אוקיי.